אני רוצה באמת לדבר על הבן שלי שהוא שחיין אולימפי, אני רוצה לדבר איתכם על איך אני חושבת שהוא נהיה שחיין אולימפי, שזה גם הסביבה איפה נולדים, הגיל, הנחישות והיכולת במקום הראשון והסביבה. אחת הסיבות שאני חושבת שזה חשוב, מה שגם היה אצלנו מאוד מאוד נוכח, שתי המשפחות, גם המשפחה של בעלי וגם המשפחה שלי, אנשים היו מאוד, הם מאוד אקטיביים כל הזמן, אם זה בספורט, אם זה בצעדות, אם זה בטיולים בטבע או כל ספורט, טניס, סקי, שייט, זה משהו שנוכח כל הזמן. אז הסביבה שלו באמת הייתה מאוד אקטיבי וספורטיבי, והגיל, הוא התחיל לשחות בגיל 5, אנחנו עברנו לכמה שנים לגרמניה, ושם החלטנו, חשבנו שהכי כדאי להביא אותם, נרשום אותם למועדון ספורט, שגם יכירו ילדים וגם יהיה להם חברה ותעסוקה אחרי הצהריים, ונרשמנו אותם למועדון שחייה. ששלושתם התחילו לשחות ומגיל מאוד צעיר, מלפני בית ספר ותחילת בית ספר. עכשיו, ההמשך, כשחזרנו לארץ, הם המשיכו לשחות וגם עברו לתחרויות. תחרויות שהיו תחרויות קטנות, אבל הם כל הזמן היו הוא וגם האח שלו היו בשחייה כל הזמן. עכשיו, השחייה זה לא כל כך, זה ספורט לא קל, כי אתה די לבד כל הזמן במים ואתה שוחה הלוך חזור, זה לא כדורסל ולא כדורגל, אז אתה צריך להיות מאוד נחישות, אתה צריך הרבה נחישות, וזה אני רוצה לספר, זה משהו קטן שהיה לנו בתחרות בעצם הראשונה שהוא עשה בטריאטלון. שהוא סיים את התחרות הראשונה שלו באמבולנס בתוך סמיכת היפותרמיה, כי הוא גם עמד יותר מדי זמן במים, אחר כך הוא איבד את הדרך עד שמישהו אסף אותו והחזיר אותו לתחרות, הוא היה כבר בהיפותרמיה והיה באמבולנס ולא קיבל לא מדליה ולא תעודת השתתפות, כי הוא לא סיים את התחרות, אבל הדבר הראשון שהוא אמר, מתי התחרות הבאה. אז אמרתי, תחרות הבאה נחכה עוד קצת, כי אולי שנחזור לארץ יותר חם. וזהו, אז אצלו גם החלום. מתי התחיל החלום? אי אפשר לדעת. אבל החלום היה חלום להשתתף בתחרויות גדולות ובינלאומיות, ולהציג את המדינה, לעשות שיאים חדשים, ולהיות, בטח גם להיות מפורסם, כן, זה אחד הדברים, אבל מה שגם מאוד חשוב לו, היום גם מה שהוא אומר של להציג את המדינה, זה משהו שמלווה אותו כל הזמן. אז בשביל זה הוא אמר שהוא צריך לעבור מהמועדון הקטן בטבעון גן, אז בצפון, הוא עבר למכון הלאומי למצוינות בספורט, לווינגייט, בגיל 16 הוא עבר לפנימיה, עובד ביחד, הפנימיה ביחד עם וינגייט, אז הוא יכול גם להיות בבית ספר וגם להתאמן. הוא התחיל להתאמן עם הנבחרת, עם המאמן הכי גדול בארץ, עם ליאוניד קאופמן, ואחר כך הנבחרת עברה לארצות הברית והתאמנה עם מאמן בארצות הברית. וזהו, ואז הוא באמת, ההישגים שלו היו בינלאומיים, והוא היה באליפות עולם, אליפות אירופה, בהרבה אליפויות. והחלום שלו כמובן, אצל כל אחד הכי גדול, אולימפיאדה, זה הדבר. עכשיו, שאלתי אותו פעם, איך הגעת? מה נראה לך, למה אתה הגעת לאולימפיאדה? הוא אמר, אז אמרתי לכל הסיבות שאמרתי לכם עכשיו, אז הוא אומר, כן, אבל הדבר שאני חושב שהכי חשוב, שהיה איזו נקודה ש... החלפתי את דפוס החשיבה שלי, המיינדסט. אני כבר לא חלמתי ורציתי להיות באולימפיאדה, אני פשוט הייתי שמה. הראש שלי, הכל, אני כבר לא חלמתי, אני פשוט ידעתי שאני אהיה שמה.
ואז הוא באמת, אפילו עוד לא היה לי הקריטריון לאולימפיאדה, אבל אני שם. וזהו, באמת הוא היה שם, היה בטוקיו, ועכשיו הוא מתכונן פריז בעוד שנה. מה השם שלו? מירון, מירון חירותי. אז זהו, זה בטוקיו. אז זה מה שאני חושבת, זה מה שרציתי בעצם להביא כאן גם המיינדסט. זאת אומרת, אנחנו יכולים להשפיע על החיים שלנו. ולא לזרום, וזה טוב לזרום, אבל לפעמים אנחנו רוצים גם להחליט ולחשוב אחר. אז זהו.